אנחנו כמבוגרים מגדלים משפחה ועובדים בעבודה. החיים שלנו מורכבים מתקופות של שמחה, של עצב, של מורכבויות. וגם אנחנו כמבוגרים חווים עולמות ילדותיים של חלומות ורצונות. יום אחד אני רוצה להיות שוטר, למחרת אני רוצה להיות קבאי. על מנת שאני אתפתח להיות מבוגר אחראי, שלוקח אחריות על החיים שלו, על החיים של הסובבים שלו, אנחנו צריכים לגדל ילד שקיבל את מה שהוא זקוק לו, את הצרכים הבסיסיים שלו. אמא שלי נפטרה לפני 11 שנה, אבא שלי נשאר לבד. אחותי הייתה אז, כאילו, הייתה גרה לידינו, היא משמרה עלינו. יום אחד ישבתי בבית ספר, ואחותי התקשרה אליי ואמרה לי שאבא בבית חולים. בלילה אחד המצב התדרדר, בשניות, וביום שני, ב-12 בצהריים, הוא נפטר. אחרי שאבא שלי נפטר, אז אולי הלכנו לפנימיות, הלכנו לפנימיה בירושלים שתינו. יום ליום ראינו שזה לא... כאילו, לא כיף להיות שם. לא היינו בשיעורים, לא היינו לומדים. היינו כל היום שטויות ודברים. היינו חוזרים בארבע מהלימודים. משתעממים, משתעממים, משתעממים. ופה, כאילו, שהגענו לפה, הכל היה יותר טוב. ראינו, חוג עובד. כדורגל, כדורעף, כדורסל, מחשבים, נגרות. יש פה צוות שאוהב ודואג, ורוצה שייצא מכל ילד משהו. אנחנו פה במגדל אור רוצים לתת הזדמנות לילדים לגדול במקום בריא. משפחתון זה בא מהמילה משפחה. אנחנו מנסים לדמות כמה שיותר משפחה, וזה מאוד קרוב. אנחנו מדברים על ילדים שבאים ממשפחות מפורקות, מורכבות מאוד, אז יש פה זוג שנמצא איתם כל היום, גם ממלאים להם את הצרכים שלהם, החומריים, הרגשיים, הנפשיים, וגם נותנים להם דמות. מה זה זוג? מה זה משפחה? איך אבא מדבר לאמא? איך אמא לאבא? איך הם מדברים לילדים שלהם? אני עובד במגדל אור כבר 8 שנים, יש לנו 3 ילדים ביולוגיים, ומגדלים עוד 12 תלמידים במשפחתון אצלנו. ילד כשהוא מגיע, מסתכל, לא מבין לאיפה הוא הגיע. הגעתי מקום חדש, לא מכיר את האנשים, מגיע עם הרבה חששות. לאט לאט הוא נפתח, רואה את המיטה שלו, רואה את החדר שלו, רואה את כל המרחבים שיש פה. הוא מבין שאתה רוצה בטובתו. הבית של הזוג פתוח כל הזמן. זה 24 שעות, 7 ימים בשבוע. בהתחלה, כשאנחנו מתחילים את העבודה, אנחנו עוברים מספר השתלמויות וקורסים, מפגשים. יש לנו כללים מאוד ברורים בתחילת השנה. זה כללים שהקצבנו, שנתנו להם, בשביל שכל אחד ידע שהוא גם צריך לתת פה. אי אפשר רק לקבל, כי כשאתה רק מקבל, אתה גודל ככה ומחכה כל יום שיתנו לך. כשאתה נותן, אתה גם מקבל. יש פה צוות טיפולי. הצוות טיפולי מורכב מעובדים סוציאליים ומטפלים. ואנחנו ככה מלווים את תחילת השנה, ואנחנו לאט לאט רואים ביחד, בשיתוף פעולה של המטפלים עם המשפחתון, בדיוק כמו במשפחה גרעינית, הם פונים לבקש עזרה, יש קשר מאוד מאוד הדוק בין המשפחתון לבין הצוות הטיפולי. בהתחלה יש הרבה יצירה של אמון, כולם בקשר רציף עם ההורים, עם המשפחתון עצמו, עם המורים שלהם. ומה שקורה בתהליך הטיפולי זה הילד בעצם הוא לומד לקלף את עצמו, לאט לאט להכיר את עצמו ולאט להתחיל לבנות את הדרך שלו, את הדרך שבה הוא בוחר. חשוב לנו מאוד להדגיש לילדים שאנחנו זמניים, אנחנו לא הבית שלהם, יש להם את הבית שלהם ובסופו של דבר הם צריכים לחזור לבית, וגם יש כאלה שגם צריכים לשקם את הבית. אנחנו עזר. ב-8 יורים לארוחת בוקר, שעה עם בית מכינה. סיימנו ארוחת בוקר, נכנסים ללימודים. 4:15 עד 7:30 יש חוגים. 7:50 עולים כל הקבוצה להתארגנות, למקלחות. וב-8:30 יש לנו ארוחת ערב, כולם ביחד. אבות בית צמודים אלינו 24 שעות, כאילו כל פנייה, אם ילד חולה באמצע הלילה, הבית יזמין גם אם זה ב-12 וגם אם זה ב-4 לפנות בוקר. פה במגדל אור, כמו המטרה שלנו בבית הפרטי שלנו, אנחנו רוצים שילד יצא מפה בריא, בגוף, בנפש, פנוי ללמידה, פנוי לחלומות, לגדול ולהיות בן אדם שיוכל להצליח.
אז כרגע יש פה ארבעה משפחתונים, והמטרה שאנחנו רוצים להגיע אליה היא בעצם לבנות פה עוד שני בניינים, להרחיב את המשפחתונים, לקבל עוד ילדים שזקוקים למסגרת הזאת. אתה רואה לאט לאט איך הילד נפתח. פתאום הילד בא אליך לבקש דברים. זה לא הילד שהיה פה לפני חודשיים. אתה רואה פתאום ילד שונה לגמרי, שהוא שמח והוא צוחק ומשחק ורץ. אם יש לי איזו בעיה ואני לא צריך להתמודד איתה לבד, אז אני פונה לבית והוא ישר ידאג לזה. אני כולם לטובתי, רוצים שרק לעזור לי. אני עברתי שינוי הכי גדול שראיתי. פה זה בית ספר שהכי אהבתי בחיים שלי.